רפי מנקו בן ה-17 נחשב לדור העתיד של הכדורסל הישראלי. רפי מתנסה לגובה של 1.98 מטר, משחק באקדמיה לכדורסל, כשבקיץ האחרון לקח חלק בקמפיין נבחרת הקדטים של ישראל. הוא מוביל חברתי בין החבר'ה, הוא מאוד יסודי במגרש, מאוד אכפתי, וזיהיתי שבעצם הוא יכול להיות הדמות שיכולה להוביל את כל החבר'ה לפה. הוא שחקן כאילו ממש טוב, הוא עשה את השיפור הכי גדול השנה. יש לו כימיה טובה עם כל השחקנים, ממש כיף שחק איתנו, הקפטן שלנו, העוגן שלנו, כל בעיה במגרש הזה הוא ווינר, הוא יפתור אותה. הוא נותן הערות בונות, הוא צועק שצריך, הוא מכוון אותך שצריך. הוא שחקן שנותן הכל על המגרש כל הזמן, 100%, אם זה בהגנה, אם זה בהתקפה. תמיד הוא יעזור לך אם יעברו אותך או יעודד אותך אם קשה לך. יש לו כליה באחוזים מאוד גבוהים, לוקח החלטות נכונות ובגלל זה הוא גם מסיים הרבה פעמים בנקודות. הוא קלעי מצוין מכל טווח ובעיקר מהשלוש. יש לו חוש מצוין לריבאונד. הוא מבין את המשחק, יש לו ראיית משחק. שחקן כדורסל בשביל להצליח לדעתי צריך קצת מהכל, לא צריך שיהיה לו משהו אחד טוב או שתי דברים טובים צריך לך. זה עניין של הרבה דברים, מנהיגות, אופי, טכניקה, כישרון, גם קצת מזל. אני חושב שהוא יכול להגיע ממש רחוק. לא היינו מסתדרים הרבה בלעדה. אני חושב שהוא סוג של גיא פניני. אני חושב שהוא יהיה שחקן מאוד משמעותי בליגת העל בישראל, והוא בסופו של יום גם יגיע להיות שחקן נבחרת ישראל בוגרים. אין ספק שאת הכוח להצליח והיכולת יש לרפי, ועם עוד התמדה ושאפתנות, הוא בוודאי יגיע רחוק. באתי לפה עם מטרות, ואני רוצה לצאת שהצלחתי במטרות. עומרי כספי, לדעתי, זה דוגמה של שחקן שעבד קשה בשביל להגיע למטרות, לשאיפות שלו, ואני שואף להגיע לאן שהוא הגיע. החלום הכי גדול, חושב שלהגיע ל-NBA, להיות שחקן ב-NBA.